Vai yomer Adonai el Moshe pesalecha shnei luchot avanim karishonim vechatavti al haluchot et hadevarim asher hayu al haluchot הראשונים אשר שיברת. ויהיה נכון לבוקר ועלית בבוקר אל הר סיני וניצבת לי שם על ראש ההר. ואיש לא יעלה עמך, וגם איש אל ירא בכל ההר, גם הצאן והבקר אל יראו אל מול ההר.